ערב אחד חזר אבא מהעבודה עם קופסה של נעליים, ובתוך הקופסה חידה. שאלתי אותו, אבא, מה בתוכו יש? ואבא חייך ואמר לי, תנחש. אמרתי, אולי טלוויזיה קטנה צבעונית, כמו שיש לדודים בכפר סבא? אתה יודע שאין לי כסף לדברים כאלה, אמר אבא. משהו שאוכלים? ניסיתי רמז לקבל. לא, אמר אבא, זה משהו שאוכל. חיה, צעקתי, זה כלב קטן, ונתתי לו כמה נשיקות על הזקן. כלב! שמחתי בלי סוף ובלי גבול. ואבא אמר בשקט, זה לא כלב, זה חתול. או כמה שרציתי כלב. אפילו כלב מסכן וקטן, אפילו כזה שאוכל רק עשב. העיקר שינבח ושיהיה נאמן. או כמה שרציתי כלב, אפילו טיפש וסעיר ונמוך. ותמיד כשביקשתי, אמא אמרה לי, כלב רק עושה לכלוך. או כמה שרציתי כלב, כמובן שאחי דוברמן או זאב, גם בולדוג הייתי לוקח תכף, אפילו מפודל הייתי מתלהב. או כמה שרציתי כלב, רק כלב ביקשתי כל הזמן. בכל ערב התפללתי לכלב, ואבא הביא לי חתול קטן.